המדינה הזאת מאבדת את טובי בניה ובנותיה. מפקירה אבות ובנים, אמהות ונכדות בשבי, ולא לוקחת אחריות על הכישלונות שלה. מנסים לסתום לנו את הפה כשאומרים לנו שביחד ננצח. אבל אם נשב ונחכה שהמלחמה הזאת תסתיים כדי להתחיל לדבר, המלחמה פשוט לא תסתיים לעולם. אנחנו חייבים לצאת לבחירות כדי שהביחד הזה לא יכלול רק את כל מי שנפגעו, שנפצעו או נהרגו. הביחד הזה חייב לכלול גם את השלטון, שכרגע מנותק לחלוטין ולא ביחד עם אף אחד ושום דבר. אחדות והביחד של אנשים פה הם דבר אמיתי ויפה, שמנוצל בצורה צינית כדי לשרת בן אדם אחד. ואני לא מוכנה שהמוות של עידו ואחרים יהיה רק סיפור של הקרבה הירואית למען אהבת המולדת. הוא צריך להיות בעיקר כתב אישום כנגד המחדלים של הממשלה הזו וקודמותיה והעומד בראשן. התקווה היחידה שיכולה להיות אחרי האסון הזה היא לבנות איזשהו אופק מדיני, ולשם כך אנחנו חייבים הנהגה חדשה שחייבת לייצג את כל האוכלוסייה. תקשיב לנו, אדוני ראש הממשלה, אל תתגונן ואל תיבהל, גם אם זה לא הקולות שאתה רגיל לשמוע וגם אם זה לא נעים. מעלת בם, השחטת, הרכבת ופילגת, ועכשיו אתה רוכב על הגל של הביחד כדי להשתיק ביקורת על כך שאתה מזכיר חטופים ושולח חיילים להרג בלי סוף נראה לעין ובלי תקווה. נקמה וזעם ושנאה הם רגשות סבירים במצב שנקראנו אליו, אבל הם לא יכולים להיות תוכנית עבודה במדינה חפצת חיים. אני רוצה שתקשיב לי, בבקשה, אדוני ראש הממשלה. תפסיק את כל מה שאתה עושה עכשיו ותגיד לשרה שהולכים. ואז תיכנס לחדר ותתחיל להתאבל ולזכות על כל החטופות והחטופים והנופלים והפצועות והפצועים והמשפחות המפורקות שנשארו מאחור.